החלטת ממשלה 2262 מיום... לא חשוב החלטת הממשלה ולא המספר שלה. כן. על מה מדובר? על מה מוציאים את הכסף? כן. הממשלה החליטה, הממשלה החליטה הרבה דברים. אז מה אם החליטה? העברות, הכסף הזה הוא כסף שמיועד עבור מה? עבור פרויקטים פיתוח כלכלי ברשויות של מחוז צפון, פרויקטים שיכולו להניב לרשויות אלה. למה דווקא צפון? כי ההחלטה הזאת דנה ברשויות. ההחלטה לא מעניינת אותי, תסביר. אני רוצה לדעת למה. למה לא דרום? למה לא שדרות? במקרה, יש גם החלטה שמטפלת בדרום, וההחלטה הזאת היא מתעסקת בצפון, ולכן היא... התקציב... ומה היא עושה בצפון ההעברה הזאת? היא נודדת צפונה. הלוואי ורבע מעיצוב הפנים, באובססיה שמושקעת בעיצוב הפנים של המטוס, תושקע בפנסיונרים, בסל הבריאות, בכל הדברים הללו. תודה. גפני, שאלה, תקנית 6, משרד התפוצות. לא, עם כל הכבוד. משרד התפוצות. אבל את לא משתלטת על הדיון. איילת ביקשה, ויואל ביקש. אני שואלת שאלה, אי אפשר לקרוא כל כך הרבה דברים. אני רוצה לשאול שאלה גם. אני לא נותן לך לשאול, מה דעתך? אני לא מסכים. קראת את ההעברה הזאת? אני לא מסכים, את לא יכולה אבל להשתלט על הדיון. באמת? 20 מיליון שקל. ועוד יוזמה של משרד התפוצות מ-2014. על מה מדובר פה? אוקיי. חברי הכנסת לא סקרנים? לא סקרני אף אחד, אל תטיפי מוסר לאף אחד. זה התפקיד שלנו. איילת, בבקשה. אתה לא יכול למנוע שאלות. אני אוציא אותה. לא, אבל אתה לא יכול, סליחה. אני עושה את התפקיד שלי. אני קורא לך לסדר פעם שנייה. על מה? שאני שואלת שאלה לצורה אחרה, לשאול את השאלה. אני לא נותן לך. אז אף אחד לא ישאל על העברה תקציבית של 20 מיליון שקל? טוב. לא נקבל תשובות? עוד פעם אחת את בחוץ. על מה? עם כל הכבוד, מה זה הדבר הזה? יש פה חברים נוספים. אני נותן לה כל הזמן, אני מכבד אותה הכי הרבה. בבקשה. למרות הניסיון הגדול שלך, ואני אומר את זה כמחמאה, הצליחו להפיל אותך. אני מחפש מחמאות יותר טובות. הצליחו, אני אומר, למרות הניסיון שלך, הצליחו להפיל אותך בפח, ומילא להפיל אותך בפח, הצליחו להפיל את הציבור הישראלי בפח. ולמה אני מתכוון? הרי במקום לבוא להגיד מההתחלה לציבור, זאת העלות, ככה עולה מטוס לראש הממשלה, חשבו שאם יעשו את זה טלאי הטלאי, בשקט בשקט התחילו באיזה סכום שנראה קטן יחסית עוד פעם לעלויות האחרות של המטוסים שחוכרים. אני רק רוצה להקדים ולומר, אין שום דבר שעובר כאן מתחת לרדאר. הייתה פה תוכנית של מטוס של ראש הממשלה שהיה בו חילוקי דעות כפי שאמרתי. זה חצה מפלגות. יש בזה... מעלות ויש בזה חסרונות, ככל הנראה המעלות גוברות על החסרונות, הראיה שבסופו של דבר התקבלה החלטה שרוכשים מטוס. עכשיו אי אפשר להעביר עוד כסף לרכישת המטוס מבלי שזה יבוא לכאן לוועדה, הנה עובדה, זה מגיע. זה מגיע ואפשר להצביע בעד ואפשר להצביע נגד. מ-94 מקוצצים מנגב גליל, זה לא משנה. מי נגד? מי נגד? מי נגד? תרימו.